קבלו את מעיין. אז בוקר טוב, אני מעיין. טוב, אני רוצה להתחיל רגע עם שאלה, בוא נראה לי על בוד שרירים, אופה. טוב, אז כל כך בנימה אישית, קצרה, אין לי כל כך מה להגיד עלייך, כי אני חושבת שכבר הכל נאמר. מה שלא נאמר זה שמעבר להיותי מדריכת הנקה ומלווה אנשים לפני ואחרי הלידה, אני גם שותפה בפיתוח של משאבת חלב מאוד ייחודית שקוראים לה אנבלה, שהיא פטנט עולמי, שבעצם יצאה משאבה, שעושה גם וקום, גם לשון, הייתה בקרישים למשארה, שבר שיאים בגיוס משוגע של הדסטארט, וממש בדצמבר האחרון עולה למדפים, ואנחנו עושים מלא רעש וברגע לעולם. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם אומרים שיש לכם כוח על, כל מה שאתם צריכים לעשות כדי ליישם אותו ולהשתמש בו, זה קורס קטן ואתם יכולים לעוף, להיות בריונים, כל אחד מה שעושה לו את זה, מה הייתם אומרים? תגיד, נכון? כי הוא צריך להיות מטורף כדי לבטל את זה. אז החדשות שלי הן שלכל אישה יש כוח על, וכל מה שצריך זה ללמוד איך להשתמש בו. היא יודעת לייצר אוכל לתינוק שלה, שהוא גם בריא, גם חם כל הזמן, גם במדבר, גם נמצא עליהם כל הזמן, הוא לא מתקלקל, הוא גם לא עולה כסף, הוא חוסך בערך 4,000 שקל בשנה. מעבר לזה, היא מעבירה לו נוגדנים, ורכיבים חיסונים שיעזרו לו להיות פחות חולה, ואם חולה, אז פחות זמן. עוזרת מאוד מאוד בהפחתה של אלרגיות, משהו שילווה אותו בשנים הבאות. עוזרת להתפתחות של המוח במנת המשכל שלו. מסייעת בשינוי ועיצוב מחדש של המבנה האנטומי של החך. אנשים לא יודעים את זה, אבל היא מרחיבה את החך שהוא בעצם הגג של הפה, אבל גם הבסיס של האף, ועוזרת בכל מה שקשור לנשימה, נשימה דרך האף, ולא נשימה דרך הפה. מכירים כאלה ששנים, הם לא ינקו. אוקיי, אז הדבר הזה מאוד משמעותי, מפחיד על הפות אוזניים, מפחיד מוות בעריסה, מפחיד פוליפי, ועוד מלא מלא בעיות שמתפתחות אצל אנשים לאורך שנים, שהם נושמים מלא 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 מהפה. עוזרת להרדים תינוק, מילה יודעת, ציצי זה החיים, אתה עייף כך ציצי, אתה רעב כך ציצי, אתה סתם מרגיש לא טוב כך ציצי, אתה רוצה להתפנק כך ציצי, פתרון קסם וכל דבר אפשרי שתינוק צריך. ואם זה לא מספיק, אז אפשר גם לשבת כמו לספה, כמו לטלוויזיה, לשרוף 500 קלות, מהכיסא שזה מעיניים, מבין. טוב, עכשיו בואו נדבר קצת על מספרים. כי אם זה כל כך טוב, אז בואו נבין רגע מה קורה תכלס. והמספר הכי מעניין שאני רוצה שתראו, הוא הנתון הזה. כי 97%, שזה בגדול אפשר לומר, כמעט כולן, רוצות להניק, בפועל אחרי חודשיים, 30% לא מניקות. מה קורה שם בדבר הזה? איפה נעלמות כל ה-30% האלה? למה כל אישה שלישית שרוצה להניק? לא מניקה. אז יש הרבה סיבות, שאני כבר אגיד לכם שכולם זה מיתוסים. אין לי חלב, כאבים בקטמות, גודל השד משפיע על כמויות חלב. הנקה גורמת לשניים שלנו להיות מפולים. תינוקות שאוכלים תמ"ל ישנים טוב יותר בלילה, נכון מילה בטח שמע את זה הרבה. הנקה היא שיבור, צריך לעבוד נורא נורא קשה בשבילה. כל הדברים האלה הם דברים לא נכונים, הם מיתוסים. ונדבר קצת על למה וכך. אז קודם כל אני רוצה להגיד שהנקה בהגדרה צריכה להיות דבר נעים וכיף. ומחבר, ותענו, ובטח שלא כואב, מעיק, מציק, מעייף, מתיש, לא. הנקה, זה גם היה השם של המצגת שלי, הנקה היא דבר טבעי, פעולה טבעית, אבל היא טבעית לתינוק שלנו, הוא נולד עם מלא מלא רפלקסים, לנשום, ללמצות, כל הדברים האלה הם רפלקסים, הוא לא צריך ללמוד שום דבר. אנחנו לעומת זאת צריכות ללמוד, אנחנו חיות בחברה מודרנית, אנחנו מזמן לא חיות בשבט, אנחנו לא רואים ולא רואות אמא מניקה תינוק בן יום, נכון? מי ראה פה אי פעם? אמא מניקה תינוק בן יום, חוץ משתכם. אף אחד, נכון? מי שלא נמצא בחדר לידה, או לא נמצא עם היולדת באותו יום, לא רואה את זה. אין לנו איפה ללמוד איך עושים את החיבור הראשוני. ולכן יש שם כל כך הרבה בעיות. כי מה קורה בפועל? בהיריון, אנחנו מאוד עסוקות בטירוף הזה, נכון? את הילד בטירוף הזה. של ההיריון, עושות מלא קורסים, מלא סדנאות, לומדות, חוקרות, שומעות, קוראות, אנחנו בטירוף הזה. אממה, אנחנו פחות פנויות ופחות עסוקות במה שקורה דקה אחרי. מה שקורה, מילה ששאלנו, אוקיי, איך היום, הייתה לידה, הייתה שם דולה, ואת הכל היה מושלם, לידת החלומות, בום, קיבלנו תינוק. אז אני רוצה להגיד שההיריון הוא באמת
לידה היא רגע השיא של ההיריון, אבל היא בעצם תחילת הדרך בהורות שלנו. צריך רגע לזכור את זה כשאנחנו משתינות על אנקלון. יש פה תהליך של 9 חודשים, שההתחלה האמיתית שלו קורית בסוף 9 החודשים האלה. אז אמרנו באמת, שאשמח כאימא, קיבלת תינוק, זכית, מזל טוב, אף אחד לא יגיד לנו הסמכה. איפה ההסמכה? אוקיי, כאילו זה חסר פה משהו בכל התהליך. ואז באמת מתחילות הרבה מאוד בעיות, ואני רוצה לתת לך ככה לצם, אז מה קורה לנשים אחרי לידה? אין הורמונליות, אין אפרות, אין כאובות, יש להן תינוק צורח שהן לא ממש בטוחות מה הוא בדיוק עושה ומה הוא צריך, הן מוצפות רגשית, הן מוצפות בעצות, כי כל מי ששואלים ולא שואלים, יש לו מה להגיד, האחות התינוקייה, היועצת לנקה בבית חולים, אימא שלה, חברה שלה שילדה לפני שבועיים, חברה שלה שילדה לפני שנתיים, בעלה, פייסבוק, זו הצפה מטורפת! ואז הן צריכות בתוך הדבר הזה לברור את מה שנכון ואת מה שלא נכון, את מה שמתאים להם ואת מה שלא מתאים להם, וזה כמעט בלתי אפשרי. הדיבור הצעות הזה מכוון אותן מהר מאוד, הן מרגישות מאוד בודדות, הן צריכות לקבל כל מיני החלטות בזמן אפס, כי התינוק הזה רעב, צריך עכשיו לקבל החלטה, לא עוד יומיים, אוקיי? ואז מוצאות עצמם עם פדמות כאובות, עם גודש, עם תינוק שלא עולה מספיק במשקל, עם המון רגשות ושם, חוויה קשוחה, אני רואה את הפרצוף של נושא, את אומרת, אני רואה מוכה, וזה בצדק, כי זו באמת חוויה... אני ענקתי, סופר קשה, חוויה יכולה להיות מאוד מאוד מורכב, היא לא צריכה להיות כזאת, זאת אומרת, גם ככה יש לנו אתגרים של אחרי הלידה, לא צריך להוסיף לדבר הזה. אז מה קורה בפועל? באמת יש פער נורא גדול בין שדמיינו את זה, שאנחנו חובקות תינוק מהמם, מרגישות טוב והכל נהדר, לבין מה שקורה בפועל. מוגבלת, מחייכת, נותנת בקבוק, בוכה מכל דבר, שזה בדרך כלל מה שקורה בפועל. במשפט שאני שומעת המון, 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 כמעט בכל ייעוץ שאני מגיעה לה, אני מספרת לה בכל מיני דברים שקשורים להנקה ואומרת להם, אתה לא אמורה לחוב, זה ככה וזה. אמרתי, אבל למה אף אחד לא אומר את זה? למה אף אחד לא אומר את זה? אז הנה, אני פה לומר את זה, ואני רוצה שגם אתם תעזרו לי לומר את זה. זה לא אמור להיות ככה, זה לא אמור להיות ככה, ואפשר לדאוג שזה לא יהיה ככה. בעצם, מה רוצה אישה אחרי לידה? רוצה לישון, חד משמעית, רוצה להיות רגועה, רוצה שתהיה לה ודאות, רוצה שלא יכאב לה, רוצה שיהיה לה ביטחון, רוצה שהתינוק שלה יהיה חמוד ורגוע ונינוח, ושיישן טוב, ושיאכל טוב, ושיתקבל מלא מחמאות בטיפת חלב כשהיא מגיעה לשם ויגידו לה, וואו, יש מצפחים, זה כל מהנקה, כן, אז באמת, אנחנו בסך הכל רוצות להרגיש אימהות טובות, וכדי שהדבר הזה יקרה, אז בואו נדבר קצת על מה אני עושה, ואיך קורה כל הקסם הזה. טוב, אז קודם כל, זה מחולק בעצם שני חלקים. החלק הראשון קורה לפני הלידה, בעצם הם מקבלות שתי הדרכות שלי, אחת בנושא של הנקה, שבה אני נותנת להם את כל הידה ואת כל הכלים שהן צריכות כדי להצליח בהנקה, ולדעת מה עושים בשנייה הזאת שאחרי שדיברתי עליה. הן מקבלות סדנה של הכנה להורות ראשונית כדי להפחית את השוק, ואם יש ילד שני, אז צריך מה לעשות עם הילד הגדול, כי אני מאוד מאמינה שיהיה לנו קל וכל המסביב נהיה יותר פנויות להנקה, ולכן זה חלק מבחינתי מהתהליך. הן מקבלות פגישה פרונטלית יחד עם בן הזוג שבה אני בעצם עוזרת להם לבנות איזושהי תוכנית שמתאימה להם, להבין מה הצרכים שלהם, מה האתגרים שלהם, אם יש כל מיני אתגרים פיזיולוגיים שקשורים לדברים שיקרו בלידה וישפיעו על בגלל כל מיני פרוטוקולים, על מה שקורה אחרי הלידה עם התינוק. דברים שקשורים למבנה של השד, בתמון וכן הלאה, יש הרבה דברים שאפשר לעשות מראש. אז אנחנו מדברים על הכל, והם מקבלות ממני גם מוצר שנקרא אספלט קולוסום, לא ארחיב עליו, אבל זה מוצר שאמור להיות עזרה ראשונה, במקרה שיש איזושהי בעיה. אז יש להם פתרון לשעות הראשונות. החלק השני, עוד דבר שחשבתי להגיד, זה שאני תמיד מגבילה את זה ללימודי תיאוריה. כמו שלא נעלה על הכביש בלי ללמוד תיאוריה, חלק מסע נגד הכיוון, יש פה תאונה ודאית, זה בדיוק זה. החלק השני הוא בעצם החלק של אחרי הלידה. גישה פרונטלית, שם אנחנו בעצם עושים חיבור בין התיאוריה לפרקטיקה, מתחילים לתרגל את הדבר הזה, כי בכל זאת, גם אם למדנו וגם הבנו, צריך להתנסות, בדיוק כמו שאנחנו עושים שיעורי נהיגה, בסוף לשבת על ההגה, ללחוץ על הגז ולסובב את ההגה, זה משהו שצריך לתרגל אותו. ואני שם בעצם לעזור להם, לא להיפצע, לא לעשות טעויות, ובעצם מלווה אותם לעשות את זה בצורה נכונה, ולתת להם תוכנית שתתאים להם, וגם לתת המון תמיכה רגשית, כי זה משהו שאנחנו מאוד מאוד זקוקות לו אחרי הלידה.
אחר כך מקבלות ממני ליווי צמוד, טלפוני, יש נשים שמתקשרות אליי גם אחרי שנה ואחרי שנתיים, וצריכות עזרה עכשיו להפסיק להניק, או בכל מיני דברים כאלה, או פתאום יש עוד תינוק, וצריכות להניק שניים ביחד, וכל מיני דברים כאלה. אני שם בכל דבר, כמובן סדנאות בהמשך בשנה הראשונה. קצת מהלקוחות שלי שאתם כולכם מכירים, סתם קצת להשוויץ, נכון? אז זה ככה הלקוחות שלי מהשנים האחרונות שהן יותר מוכרות. וזהו, ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה.